תשמע, זה הרבת, זה הריגת אנשים. מה שאתה עושה פה זה אתה יוצר טרוריסטים. במקום לעצור טרוריסטים מלהגיע, אתה פשוט יוצר אותם. אסור לעשות את הגדר הזאת. לא במתכונת הנוכחית שלה, זה בטוח. זה פשוט, המקום הזה מסחה. לא מפריע לך שבכל זאת מחבלים, נניח שמדרתי על סמוך לקו הירוק. אנחנו היינו במסחה. הקמנו שם אוהל מחאה. ראינו, לוקחים 90% מהאדמות החקלאיות. היית, נגיד, אומר... אני שואל אותך אם את לא רואה שום יסוד או צורך בגדר לנוכח ריבוי המחבלים הפלסטינים שמתפוצצים בישראל ורוצחים יהודים. במתכונתה הביטחונית זו לא גדר ביטחונית, זו גדר פוליטית. היא נועדה להרעיב אנשים. היא פשוט יוצרת עוד טרוריסטים. אנחנו ראינו את זה, 90% מהאדמות החקלאיות של הכפר מסחה הן פשוט מוחרמות. הגדר הזאת, הפעולה שלנו של הגדר, נועדה לפתוח את השער. השער שם היה נעול 3 חודשים. הבטיחו שהשער יהיה פתוח, השער היה סגור. انما برحيلهم يقربون النهار كثرت אנשים שכותבים בתקשורת מבינים את הזעם. אני חושבת שהרוב לא מבין את הזעם. ואני חושבת שאפשר להעביר אותו, כן. אף פעם לא התעכבתי במחסום, כמו רובנו. גם המושג סגר לא היה ממש ברור. סגר, חשבתי לעצמי, זה כמו עוצר. אבל לא, לסגר אין חוקים. חושבת שהבעיה שלנו שאנחנו... זה קצת מצחיק, אם מותר לי לשתות קצת מהנושא, מותר? כי כשהייתי בארגנטינה כל הזמן כעסתי על כל אמצעי התקשורת האלטרנטיביים שעושים תעמולה. ואיך שחזרתי להיות בין הפעילים ולא בין האנתרופולוגים שצופים, פתאום כאילו חסר לי שנעשה תעמולה קצת. קבוצת מפגינים המשתייכים לארגון המכנה עצמו אנרכיסטים נגד הגדר הגיע לאזור במטרה לחבל בגדר. הכיבוש יותר הכיבוש ליד! הצעירים החלו לחתוך את גדר ההפרדה, ובתגובה הוזעקו למקום כוחות צהל. בפיקוד המרכז אמרו כי החיילים קראו למפגינים להפסיק, ומי שלא נענו, ירו באוויר. לאחר שהמפגינים המשיכו לחבל בגדר, ירה הכוח כמה כדורים לרגלי אחד המפגינים, שחבש ברדס לראשו. מין ארגון המכונה אנרכיסטים נגד החומה. מפגינים חיבלו בגדר וניסו לעקור אותה. הם הוזהרו, וכשלא נענו, ירו לעברם חיילי צהל. והמפגינים איתו, הם לא באו סתם. הייתה שם הפגנה גדולה, מישהו ארגן, מישהו מעמד מאחורה, מישהו הליף את הרוחות ומישהו ששלח אותם לגדר. כל זה נגד החומה. הקבוצה הזו של האנרכיסטים של החומה, כך הם קוראים לעצמם, די התגעתה באתרים שלה לפני חודשיים, כאשר הם הצליחו פשוט לקרוע 70 מטר גדר צפונית לבקעת גרביה. הנה כאן, מתחילה גזירת הגדר באירוע אחר. החיילים מגיעים, בהמשך רימוני אשן והלם, אין ירי. מנגד, חוסר האונים הזה מעודד אולי להמשיך ולהתנכל לגדר. אני צריך לשאול את השאלה, מה היה קורה וכמה מחבלים יכולים היו להיכנס לו השער של הגדר היה נפרץ? ומה שיש לפנינו זה לא מפגינים לא אלמים, יש מי שמבקשים להשחית רכוש, לא סתם. רכוש שנועד להציל חיים, ומי שכך מתנהג צריך לדעת שאנחנו נעשה הכל כדי להציל חיים במדינה. אחד הוא צריך להיזהר בזה מהשסע שעלול לצאת מן המקרה החמור הזה. האנרכיסטים הם חיה מסוכנת. הם לא מאמינים בגבולות. הם מפילים גדרות, מפרים למהלכן של ועידות כלכליות, ורודפים פוליטיקאים ואנשי עסקים בכל מקום. במשרד, בבית ובדרך ביניהם. יש להם שיער ארוך וצבעוני והם בדרך כלל רעולי פנים. לאנרכיסט יש הרבה כיסים שבהם הוא מסתיר אבנים, סכינים, רובים ופצצות. מדובר בחיה הפועלת בעיקר בלילה. עם רדת החשיכה היא זוממת פשיטות, פיגועים ומפיצה שקרים. הם פועלים בשיטות חתרניות ובלתי צפויות. האנרכיסט לא אוהב חומות. הוא מנסה להרוס אותם בכל הזדמנות. הוא מוכן להשתמש לשם כך בכל האמצעים. עבור האנרכיסט,
כל חומה היא בית כלא, ולכן הוא פורץ כל גבול. מקורם של האנרכיסטים באירופה, אולם הם התפשטו בכל העולם, ובודדים מהם אף הצליחו לחדור למדינת ישראל. שם הם מטילים את אימתם על עוברי אורח חפים מפשע, ומאיימים על כוחות הביטחון. לא, אז אמרתי לך, אני רואה... סתום את הפה שלך! סתום את הפה שלך, ואתה אומר עליי! ציוט! טנקות! כן, תראה עלייך, את חתכרה! על עיתונאים אתם יורים! סתום אתה, מה אתה עושה פה? שירו טוב את הפרצוף שלך! טוב, תסתלם טוב! חרא, אל תיגע בי! עיתונאי, מותר להתערב! אל תיגע בי! אל תיגע בי! ספן! שר הביטחון וראש הממשלה מגנים בחריפות כל פעולה נגד גדרות, חומות וגבולות. האנרכיסט הוא הציות הציוני. וראשי המדינה הורו לטפל באנרכיסטים ביד קשה, ולא להסס לפעול בנחישות נגד קיני האנרכיסטים. כמו כן, הורו למנוע בכל דרך חדירות נוספות של האנרכיסטים לישראל. במידה שבכל זאת יצליח אנרכיסט כלשהו להיכנס לגבולותיה של המדינה, תינתן הפקודה לראות בו כמו ערבי. חיילי צבא הגנה לישראל מתאמנים יום ולילה כדי שבפעם הבאה הם יצליחו לראות לחיה המסוכנת זו ישר בין העיניים ולא ברגליים. מי שפוגע בגדר, זה מה שכתוב, חשוד בביצוע פשע מסוכן, ואז יש לקיים לגביו נועל מעצר חשוד, שכולל קריאה לעצור, ירי באוויר, ובסופו של דבר ירי על מנת לפצוע. מי שפוגע בגדר ולא מי שפוגע בחייל, מי שפוגע בגדר. נכון. כשנכנסו ללוס אנג'לס בתקופת בוש האב, הוא הודיע שמי שיפר עוצר הוא ירי. אני לא מציע את זה כאן, אבל צריך לדעת. כדי לשמור על חוף, כדי לשמור על שלטון, לשמור על חיים, אי אפשר לקבל את ההתנגדות הזאת. אם ירי באוויר לא מספיק, אם אין באותו רגע, באותו מקום, אמצעים אחרים, פחות קטלניים, אז מה שצריך לעשות זה לפגוע לא כדי להרוג, אבל כדי לפצוע עד כמה שפחות, אבל בשום פנים לא לתת להרוס לגדר. אבל בשום פנים לא לתת להרוס לגדר. אבל בשום פנים לא לתת להרוס לגדר. להרוס לגדר, להרוס לגדר, להרוס לגדר, להרוס לגדר, להרוס לגדר, להרוס לגדר. אתמול יריות ופצועים, והיום הפגנות. בשעה זו מתעמתים בתל אביב מפגינים מהשמאל עם כוחות של המשטרה, והשרה הפוליטית מתגברת. הגבר!